למה חדר נפרד? ואיך אפשר לעזור לסטודנט שזכאי לחדר כזה בבחינה? ישנם סטודנטים הזכאים לחדר נפרד או חדר עם מיעוט משתתפים. התאמה כזו ניתנת מסיבות שונות, למשל הפרעת קשב חמורה, לקות חושית או מוגבלות פיזית מוטורית שמקשה על הסטודנט להיבחן בחדר מרובה משתתפים. יש גם סטודנטים הזכאים להכתבת התשובות של הבחינה למשגיח, ולכן יש לארגן להם חדר בחינה נפרד. ביום הבחינה הסטודנט יגיע לחדר אחראית משגיחים, והיא תעדכן אותו איפה הוא נבחן, ואף תלווה אותו במידת הצורך לכיתה. מה אתם תוכלו לעשות כדי לסייע לסטודנט להצליח במבחן? קודם כל, לשמור על שקט. לשים את הטלפון על מצב שקט. לא לאכול בזמן הבחינה. לא לדבר, אלא אם כן זה הכרח. בנוסף, חשוב לתת לסטודנט מרחב פיזי. רצוי לא לשבת קרוב מדי אליו. ניתן לשאול את הסטודנט אם הוא מעוניין שתידעו אותו כשתישאר רק חצי שעה, ולכבד את בקשתו במידה ולא מעוניין. במידה והוא מבקש לצאת לשירותים, ניתן לאפשר לו וללוות אותו על פי הנהלים של מדור בחינות.